ארבע, שלוש, שתיים, אחד, זה. שום, אתה לא יודע איזה קשה. זה הכל עלייה ברוח צד. מי זה אומרי? אוקיי, מספר אני רוצה לראות. בסדר, זה הראשון באבנים, בסדר? שלושתנו לוחדים. אתם עושים אפס כולכם? כן. חמש, ארבע, שלוש, שתיים, אחד, אפס. חמש, ארבע, שלוש, שתיים, אחד, שש. לא לפדל אותה. עשי בהצלחה. תודה. חמש, ארבע, שלוש, שתיים, אחד, עשי. עוד עדי! חמש, ארבע, שלוש, שתיים, אחד, עשי. ארבע, שלוש, שתיים, אחד, זה. שלוש, שתיים, אחד, זה. חמש, ארבע, שלוש, שתיים, אחד, זה. היה בסדר, היה הרבה רוחות צד. שומעים את זה? כן. בסדר. העיקר שעברנו את זה. שלום. חתימה נשים שלושים. מקום שלישי, קרן פוטק. מקום שני,
חן לוי. מקום שלישי, שמואל גרזין. מקום שני, שי גלזינגר. מקום ראשון, נתי רז. במקום הראשון, מ-TNT, 28, 13, בגן בלצר, בגן.